פרשת מטות, הייתי רוצה להתמקד בתחילת הפרשה. יש פה מקרה של מה קורה אם איש או אישה נודרים נדרים להשם, כן? נדר או שבועה. כן, אני מבטיח שאם משהו יקרה, אני אעשה משהו. בשורה התחתונה, יש לנו משפט אחד על גברים. גבר מקיים נדר, צריך לקיים אותה. אישה, פתאום הטקסט, התורה, נכנסת לדיון כמעט תלמודי עם כל מיני אפשרויות ושיטות, ומה קורה כאן? אני אתן לכם דוגמה. גבר, כמו שאמרתי, נודר נדר להשם, צריך לקיים אותה. אם אתה יצרת המציאות בפה שלך, זאת המציאות, אתה צריך לשמור אותה. אחרת דרבה לך. אישה, פתאום יש מקרה אחד, אם היא הבת בבית של אביה, והיא נדרה נדר, והאבא שמע ושתק, היא צריכה לקיים את הנדר. אבל אם האבא לא מסכים, מתנגד, הנדר מבוטל והשם סולח. אם היא נשואה בבית של בעלה, היא נדרה נדר והבעל שתק, צריכה לקיים את הנדר. הבעל לא הסכים, מתנגד, נדר מבוטל, השם סולח. אלמנה שנודרת נדר, אין בעל, אולי אפילו אם היא יתומה גם אין אבא, היא צריכה כמו גבר, צריכה לקיים את המציאות שיצרה בפיה. עכשיו השאלה שלי, מה באמת קורה כאן? אתה יודע, אני שואל שאלה אחרת. כשאנחנו לומדים על הנדרים האלה, ואם אישה צריכה להקשיב לבעלה, אישה צריכה להקשיב לאבא שלה, והכוח שיש להם, פתאום נשאלת השאלה, או לי לפחות, השאלה הטבעית הבאה, מה קורה אם גבר או אישה נודרים נדר, תקשיבו טוב, והשם לא מוכן לקבל את הנדר. השם בתפקיד הבעל, השם בתפקיד האבא. האם השגחה פרטית, ההתנגדות של האל לבחירה החופשית שלי לנדור נדר, יכול לבטל את זה? זאת השאלה. ובאמצעות השאלה הזאת, לדעתי, אני רוצה לתת פרשנות אולי חסידית קצת, לא חסידית כי רב חסידי אמר אותה, אלא חסידית כי ככה נראה לי אפשר לקרוא את הטקסט כאן. אין לי ספק שהטקסט כאן מלכתי, מדבר על מה קורה כשנודרים נדרים. אבל חייבים לשאול שאלה, איך זה שיש רק משפט אחד על גבר, ופילי פלאים, סיפורי סיפורים על אישה, והיחס שלה עם בעלה ועם אביה, זה גורם לתהייה, האם באמת מדברים פה על בעל ואישה ואבא ובת, או שמה מדברים פה על כנסת ישראל, כן, בני ישראל שתמיד השוו אותנו, כן, המטאפורה של כנסת ישראל, ככלתו של השם, או כביתו של השם. האם בעצם הטקסט הזה אפשר לקרוא אותו, תחליפו את המילה אישה או נערה לכנסת ישראל, והגבר הבעל הוא השם, ואולי נקבל תשובה לשאלה שלנו, האם השם יכול לבטל נדר שלנו, של כנסת ישראל. הרי מה בעצם אנחנו קוראים כאן? איך יכול להיות שאלמנה או יתומה נודרת נדר והיא צריכה לשמור אותה? כי כנסת ישראל, כשיש הסתר פנים והשם לא נמצא כאן כי נענשנו, אין מי שיעזור. כשבת נודרת נדר, כנסת ישראל, טקסט אולי גם אומר, האבא, השם, יכול להתערב ולהגיד אני לא מוכן לקבל, או יכול לשתוק. מה שאמרת זה מה שיהיה. המשפט לדעתי העוצמתי ביותר כאן בטקסט, כל נדר וכל שבועת איסר לענות נפש, אישה יקימנו ואישה יפירנו. השם, אם תרצו, בפרשנות החסידית הזהירה שלי, השם יחליט. כשכנסת ישראל נודרים נדר, אם השם מקבל או אם השם שותק. אם השם מתנגד או אם השם שותק. זה מחשבות אחרות, פרשנות סוג, פרשנות אחרת חסידית על הטקסט כאן, ואם באמת מדברים על בעל ואישה ואימא ובת ואבא, או בעצם על כנסת ישראל והשם, והשאלה הפילוסופית אולי, האם אנחנו יכולים לנדור נדר שהשם לא מוכן לקבל? שבת שלום.